בעצם הרעיון הזה שימש לפתיחה של מחקר עולמי אדיר, אדיר ממדים, שנערך במקביל בהרבה מאוד מדינות. וכל זאת בזכותו של ג'רארד. מה היא בעצם אפשרויות? קודם כל צריך לזכור שבהספיקים כאלה, אנחנו כשאנחנו נמקד את הלייזר הזה לעוצמות שהן סדר גודל של 10 בחזקת 20, עד 25 ועד לסנטימטר בריבוע, כלומר שדות, כל אחד, כל הסטודנט יכול לקחת ולחשב מה עושה השדה החשמלי הרגעי, האלקטרון שפוגע, רואה אל שדה כזה, נע במהירויות רלטיביסטיות, באורך, כלומר, אנחנו באלקטרונים הופכים להיות רלטיביסטים לחלוטין, אנחנו הופכים אופטיקה, שהייתה פה אופטיקה ליניארית, לאופטיקה לא ליניארית, אופטיקה רלטיביסטית, וגם אופטיקה, ויותר מזה, אנחנו יכולים להגיע לאופטיקה לא רלטיביסטית. מעבר לגבולות שאנחנו יכולים לדמיין, ובעזרת זאת אנחנו יכולים להגיע לכל מיני דברים אטרקטיביים במדע, של מדע, מעניין מדע, אבל גם יש אספקטים שונים שבהם אפשר גם ליצור דברים שימושיים. לדוגמה, אנחנו רוצים, אנחנו יודעים על האצת אלקטרונים. במאיצים הגדולים, כמו בסרן, וכל אחד מכם כמובן יודע שהמרחקים שם עצומים, מדובר ב-20 ומשהו קילומטרים. עכשיו, אבל אנחנו מדברים על שטח עצום שהוא נוסף לתוך רק לדבר הזה. בעזרת הלייזרים האלה, כמו שאנחנו עושים, אנחנו יכולים להאיץ אלקטרונים לאנרגיות מאוד גבוהות. כיום כבר, בניסויים הראשונים שנעשו במשך 5 שנים האחרונות, אפשר כבר במרחק של, בעזרת לייזרים, במרחק של 3 סנטימטר, 3 ג'יגה-וולט. וזה מדהים, 3 סנטימטר, אנחנו... כלומר, אם היינו יכולים כיום לשים 100 שלבים, היינו מגיעים ל-300 GeV, ו-1,000 שלבים כאלה יביאו אותנו ל-3 TeV, שזה בעבר לשום חלומות של צרן ואחרים, וכל זה אולי אם ניקח את כל הדברים הקשורים, גם ספקי כוח, גם כל מה שצריך, יכול להיות בשטח שהוא קטן, יותר קטן מתדמי מגרש כדורגל. וכאשר אנחנו מכללים את כל המערכות, כולל מערכות קירור, כולל מערכות מטר גבוה, כל מה שאתה רוצה, וכל זה אפשר יהיה לעשות. וגם מבחינת עלות, האם יש הבדל? גם עלות היא, כמובן, עלות היא קטנה משמעות ביחס לזה. יש מספר רב של מערכות בעלות הספק גבוה, כאשר אני אומר מספק גבוה זה 0.1 פטה-ואט ומעלה. בדרום קוריאה, בהרבה לייזרים בסין, ברוסיה, ביפן, באירופה יש לייזרים רבים בגרמניה, בצרפת, אנגליה, ספרד, פורטוגל, איטליה. זה הופך בעצם למעשה את המיצים למשהו זמין יותר. זמין, וזה מאפשר בעצם לחוקרים מהשורה לגשת בעצם לכיוון של שטחים שפעם היו חסומים, כמו האצת חלקיקים. גם פיזיקה גרעינית, ניסיונית, מתאפשרת בעזרת הלייזרים האלה. יותר מזה, יתר מכאן. ישנם גם שם אפליקציות מעשיות ויישומים שהם יישומים לכיוון הרפואה. אחד היישומים שגם המעבדה כאן עוסקת, זה בעצם האצת פרוטונים בעזרת לייזרים. פרוטונים, יש להם תכונה מעניינת ושימושית, למעשה היא כבר כיום, לריפוי בסרטן. כאשר פרוטון חודר לתוך גוף האדם, ויש לנו מהירות נתונה ואנרגיה מחושבת מראש, בתחילת דרכו הוא כמעט מבצע הרבה מאוד התנגשויות, אבל בכל התנגשות משאיר כמות קטן מזרית של אנרגיה. לכן נזק לאותם האזורים שבהם עברו הפרוטונים או אלומת פרוטונים הוא מזרי. קטן בערך פי 20 עד 30,
יותר מאשר מה שקורה בצורה, בגלל הפוטון, כשאנחנו מקרינים את גוף האדם בעזרת פוטונים. כן. זאת השיטה הקונבנציונלית כרגע. עכשיו, אבל, יש אבל. כן. כדי שנוכל לחדור לכיוון של גידולים שהם במרכז הגוף שלנו, אנחנו חייבים אנרגיות שהן סדר גודל של 200 MeV, וזה צריך להקנות בפרוטונים 200 MeV. כיום בעולם עושים את זה. עושים את זה בעזרת מאיצים ליניאריים, או כמו שציינת קודם, עושים פרוטונים, ושיטות אחרות, אבל הן גדולות. דורשות המון מיקום ויקרות מאוד. מערכות כאלה כיום למעשה מחייבות השקעות סדר גודל של 300 מיליון דולר, וזה מעבר ליכולת של בית חולים ממוצע להשקיע כאלה סכומים. זאת אומרת, יש כאלה כבר משקיעים, אבל הם ממש בודדים. יש כיום פועלות מסביב לעולם, וזה היום מתרבה יותר ויותר, למרות ההשקעה עצומה נדרשת. קיים ממני בכל העולם, ישנם כ-39 מכונים שבהם אפשר לעשות טיפול בפרוטונים לחולי סרטן. כאמור, היתרון הגדול ביותר זה נזק מוקטן בצורה משמעותית לתאים בדרך ל... לא שהם לא סרטנים. לא סרטנים, בדיוק. כעת הבעיה היא עלות. הלייזרים מנסים להגיע לאותו נקודה של לייצר פרוטונים, והם יהיו הרבה יותר קומפקטים והרבה יותר זולים. אחת המטרות היא בעצם להגיע לסדר העלות של 15 מיליון. במצב הזה, 15 מיליון דולר או 10 מיליון דולר, כל בית חולים כמעט יכול להשקיע. אז יפתחו אופקים חדשים לטיפול ב... חולי סרטן. הוא קיים כמובן מרוץ בכל, מסביב לכל העולם. מי יפתח ואיך מפתחים ומה הרעיונות, אבל זה, כל זה מתאפשר הודות לאותו רעיון המקורי של ג'רארד. וכרגע אין משהו שכבר... הלייזרים עדיין לא, לא הוכח עדיין שהלייזרים מסוגלים. אבל באופן תיאורטי אין שום סיבה שזה אין לא... אין סיבה שזה לא יעבוד. יש הרבה... הרבה קשיים טכניים. לא, זה גם קשיים של ההבנה, שהמעמיקה של התופעות, אבל יש להניח שבסופו של דבר אנחנו נצליח להגיע להבנה ונצליח אולי לבנות מערכות שהן קומפקטיות וזמינות וזולות. ניתן גם באותה שיטה לייצר הרבה מאוד איזוטופים למטרות רפואיות, כמו למשל אנחנו משתמשים בפטסקן, אנחנו צריכים פוזיטרונים, אפשר צריך פולטי פוזיטרונים. אפשר בצורה די זולה לייצר אותם בעזרת לייזר. כיום כל דבר כזה מחייב כור גרעיני או מאיץ גדול כדי שממוקם באיזשהו מקום, ואז החולה שמזריקים לו חומר לאותו ספיקת פן, פט סליחה, חייב לחכות, ומאחר הוא מחכים, זמני החיים של אותם פולטי פט הם קצרים למדי, אז זה דבר מחייב ליצור וליצור ומהר לשלוח את החומרים לבית חולים כדי שזה יוזרע. אז אולי במקום זה, זה יוצר כבר בבית החולים? בדיוק במקום, בחדר השכן. ולכן נפתחו אפשרויות להזריק כל מיני חומרים שכיום בכלל לא ישימים, בגלל ההובלה. זה עוד דבר שיתאפשר בעזרת הזה. אז כאן למעשה יש כל כך הרבה שימושים, גם שימושים בעיבוד חומרים, גם שימושים בקדיחת חורים קטנים, בעיבוד גבוהה מאוד. למעשה, הוא קשה לצמצם את עצמך בשיחה כזו קצרה למספר יישומים קטנים. אחד הסיומים האחרים, שנחזור לכיוון המדע, שבעצם אנחנו יכולים ליצור שדות מגנטיים ושדות חשמליים שהם בעצם מתרחשים רק בתוך עומקי כוכבים. כלומר, במילים אחרות, אחד החלומות של פיזיקאים מסוימים זה בעצם להביא את האסטרופיזיקה למעבדה. ההמצאה הזאת מביאה, יוצרת אפשרויות, ויש קיים כבר מעבדות רבות
שמשתמשות בזה כדי לחקור תופעות אסטרופיזיות במעבדה. מה שאי אפשר היה לחשוב לפני כן, לדמיין, או אפשר היה לעשות בעזרת מערכות ליזר ענקיות במעבדות לאומיות כמו ליברמור בארצות הברית או ברטרפורד באנגליה, אבל זה מעבדות גדולות עם עליות שהן דמיוניות, ופה אנחנו עם עלות יחסית מצומצמת יכולים לעשות את זה בכל מעבדה. כלומר, בעצם נפתחת אפשרות שתהיה מוגבלת בעיקר על ידי דמיון של כל אחת מאיתנו ודמיון של כל אחת מאיתנו לעשות מחקר בתחומים שלפני כן לא חלמנו, כי אתה לא תיסע כל יום לצרן או בזמן שצרן גם מוגבל ואתה לא תיסע לכל מיני מקומות. כך נוכל אוניברסיטאות בסדר גודל בינוני יוכלו לעשות מחקר כזה. ודבר אחרון שאני אני אציין, זה בעצם יש עוד דבר אחד, דמיוני. אנחנו כולנו למדנו על מאיינשטיין, על הפיכה, קשר בין המסה והחומר. כן. סליחה, בין המסה והאנרגיה. עכשיו בואו נחשוב, מאחר ואפשר להגיע בעזרת לייזרים לעוצמות כל כך גבוהות, אפשר בעיקרון להגיע בעצם לעוצמות כאלה בתוך וקום, שעוצמת הלייזר תהיה מספיק גבוהה כדי לכתב את הוואקום וליצור זוגות של אלקטרון ופוזיטרון. כלומר, אנחנו יכולים בעצם להגיע לגבולות כמו שנקרא שווינגר לימט ואחרים וליצור חומר דבר, מכלום. דברים דמיוניים שאנחנו בעצם כולנו יודעים מתיאוריות וחלמנו לעשות את זה במה. לזה יש עדיין מספר שלבים, וזה עלויות עדיין צריכים כבר לא מערכות מהפט עבד, קצת יותר גדולות, אבל זה נראה באופק ולא ירוחק היום לפי דעתי שבו נוכל לעשות את זה. תודה. תודה לך.